המשבר הפיננסי בארצות הברית שפרץ לפני כ-5 שנים יצר לא מעט הזדמנויות נדלניות וגרם לישראלים רבים לחלום על נכסים מעבר לים עם תשואות חלומיות. למעשה, אחרי קנדה, הישראלים הם המשקיעים הזרים הגדולים ביותר בתחום הנדלן בארצות הברית. פרסומים על דירה ב-$30,000 ותשואה לאורך זמן של 10-15% סנברה את עיניהם של רבים שלא רצו לפספס את ההזדמנות ומצאו את עצמם עם נכס בשכונת רפאים שהם לא מצליחים להשכיר או למכור. על מנת לעזור לכם להימנע מאותן מלכודות נדלן, יוסי ברג, ממייסדי ארגון אמון הציבור, פתח יחד עם שני שותפים אתר בשם Safe Future שמאפשר למשקיע הישראלי לבדוק באופן עצמי ובחינם כל נכס שמוצע למכירה בארצות הברית. אנחנו פיתחנו כאן 8 רכיבים. כשאני קונה נדלן לעצמי, למשפחה שלי, לחברים, אני קונה על סמך בדיקה של אותם 8 רכיבים שאנחנו קוראים להם ה-All in One. וה-All in One נמצא אצלנו באתר, ובעצם הוא מאפשר לכל אדם לבוא ולבדוק כל השקעה ולדעת תוך בדיקה של מספר דקות, חצי שעה בבית, באמצעות האתרים שמופנים אליהם דרך ה-All in One, האם ההשקעה היא כדאית או לא כדאית, ואז הוא יכול גם לבדוק מי נמצא מאחוריה, מי האנשים, מה הרקע שלהם, מה הניסיון שלהם, מה ההיסטוריה שלהם, לבדוק ממליצים ועוד. אחרי שבדקתם את נתוני הסביבה של נכס מסוים, השוויתם מחירים, בדקתם את המחירים ההיסטוריים של הנכס, את עלויות השיפוץ וכולי, נשאלת השאלה האם לא כדאי לקפוץ לארצות הברית ולראות את הנכס במו עיניכם לפני שאתם מכניסים את היד לכיס. טעות מאוד הפוצה של אנשים היא שהם חושבים שאם הם יגיעו לנכס, הם יראו הכי טוב אם כדאי או לא כדאי. טעות ענקית. אנשים נוסעים, מקבלים את פניהם יפה, מוכרים להם סיפורים והם קונים זבל עם ציפוי של צלופן, עם סרט ורוד למעלה. טעות גדולה. אפשר בישיבה בבית, אני קניתי כבר מאות נכסים, בישיבה בבית עם בדיקה של נתוני השוק, בדיקה של האזור, בדיקה של הנכס, עם אנשי מקצוע שבודקים את הפרמטרים שאני לא יכול לבדוק, איש חברת ניהול שמבקר מטעמי, קבלן שמבקר מטעמי, בדק בית שנעשה. אבל אפשר לקנות מצוין גם בלי לנסוע, אפשר ליפול נפלא גם עם נוסעים. אם אתה תיקח את המערכת שלנו ותיישם אותה על 50, 60, 70 חברות נדלן ארצות הברית שפועלות בארץ, אתה תראה שהיא פוסלת סדר גודל של 90-95% מהשקעות במהירות הבזק. אם דבריו של יוסי ברג נכונים, אז רק 10% מעסקאות הנדלן בארצות הברית אשר מפורסמות בישראל אכן ראויות לכספיכם. אז כנראה שמדובר באימור מסוכן במיוחד עם אחוזי הצלחה נמוכים מאוד. ואם מדובר בכסף היחיד שיש לכם, אולי עדיף שתשקיע אותו כאן בישראל בשוק שאתם באמת מכירים.